שמי ירון ידען. במשך 17 שנים הייתי אברך שתורתו אומנותו וראש כולל, ואחר כך חזרנו בשאלה. ההתמחות שלי בעולם החרדי זה היה פסקי הלכה. למעשה אני עד היום בעצם מתמחה כפוסק הלכה, ובאיזשהו שלב התחיל אצלי ספק באמונה. אני גדלתי בבית חילוני, וההבנה שהחיים הם זמניים וברי חלוף, הם היו אצלי מגיל צעיר, וזה הטריד אותי. ורציתי למצוא לעצמי בעצם משמעות, מטרה. וזה מה שעשיתי. למעשה התחלתי כל דבר שחשבתי או דמיינתי או פינטזתי שהוא יספק לי משמעות או מטרה, הלכתי ובדקתי וניסיתי כבר בגיל צעיר. זה אומר צמחונות, טבעונות, מדיטציה, יוגה. ובאיזשהו שלב, תוך כדי החיפוש האובססיבי לחיפוש משמעות, אני באופן אקראי נפגשתי עם רב מרבנות תל אביב, שניתן לי כתובת של ההרצאות. המפגש היה די מעניין, ובמשך 8 חודשים אני שומע הרצאות, ובסוף חוזר בתשובה לישיבת אור שמח, זה היה 1978. 1978 זה תחילת הגל ההמוני של החזרה בתשובה בישראל, הראשוני. במשך 17 שנים הייתי בעולם החרדי הליטאי, מבחינה פוליטית שייך לדגל התורה, יהדות התורה. במשך 17 שנים בעולם החרדי כאברך שתורתו אומנותו. המשמעות של אברך שתורתו אומנותו זה שאתה לומד במשך כל היום את התלמוד הבבלי, מקיים את מצוות פרו ורבו, ואחרי 10 שנים עליתי במעלות התורה, התמניתי להיות ראש כולל, הייתי רב שלימדתי תלמידים, והספק באמונה הוא התחיל בשני מישורים. במישור העובדתי, האם היצירה הזאת, הדתית היהודית, היא יצירה אנושית או יצירה אלוהית, ואז גיליתי שיש סתירות בין המציאות לבין הטקסט הדתי. וכשיש אי התאמה, המסקנה היא שזה לא אלוהים נתן את התורה, כי אלוהים יודע מה קורה במציאות. ואם יש טעות, זה בני אדם כתבו. וזהו, ואני הרגשתי שאני ממש מתחבר לעולם הנאור. ומצד שני, יש לי אישה חרדית, ילדים שלומדים בחדר, ואני עם זקן ופאות, ראש כולל. וואלה, מה אני עושה? ואני מרגיש שאני לא מתחבר, פשוט לא מתחבר, לא רק ברציונל. ברציונל זה ברור, אוקיי, יש טעויות, זאת יצירה אנושית, so what? אלא מבחינה חברתית, אני פשוט הרגשתי לא מתחבר. אבל מה עושים? יש לי ילדים, ברור לי שאני את הילדים לא משאיר שם. ואני לא מוכן, פשוט לא מוכן שהילדים שלי יישארו במערכת החינוך הזאת, ואני מנסה לשכנע את האישה. היו ויכוחים, ואני נורא חששתי שהיא תגלה, כי היא אמרה לי, תשמע, אתה מזלזל בחז"ל, איך אתה מדבר על הדת, אבל לאט לאט, עם סבלנות, מביא את העובדות, ועוד עובדה, ועוד עובדה. הבת שלי לא הסכימה שאני אוריד את הזקן. כי החברה החרדית, כשהיא רוצה לצייר, נניח בסיפורי ילדים, או בספרי ילדים, יש לך ציור של צדיק, אז אתה רואה אחד עם זקן ופאות, ויש כזה נסוך אור על פניו, וכשרוצים לצייר רשע, מציירים פשוט חילונים, מציירים אותך, משהו כזה. ובעצם רשע הוא בלי זקן, ופתאום בא צדיק, ומוריד את הזקן, וכאילו, מבחינת הסמלים, מבחינת התחושה של הילד, זה כאילו אבא שלך הולך להיות רשע. זה לא קל. גם לי לא היה קל, אתה פתאום רואה את עצמך ככל האדם כזה. מעמיס את כל הבית בארגזים ואת הסלון אתה משאיר רגיל. שכשבאים אליך חברים, יחשבו שהכל רגיל. מזמינים את המשאית באמצע הלילה, מעמיסים את הכל,
ונוסעים. אני לא יודע אם אני יכול לזכור את הרגשות שלי אז. אתה כל כך דואג שהכל יהיה בסדר, שהילדים יהיו בסדר, אתה דואג למערך. אתה פשוט כל הזמן דואג שיהיה הכל בסדר, שכולנו נצא מזה בסדר, שנתחיל להתרגל לחיים החדשים, שיהיה להם בית, שיהיה להם אוכל, שיהיה להם שמח. ההתמודדות הכי קשה זה המצב הכלכלי. אתה למעשה עולה חדש בלי סל קליטה. אין לך סיוע מבחינה כלכלית ואין לך מקצוע. מאידך יש לך 7 ילדים ברמת חיים גבוהה שאתה לא רגיל אליה, כאברך שתורתו אומנותו. והגעתי למצב שחילקתי עיתונים בבוקר, חילקתי גלובס בערב, באמצע עבדתי, אפילו הייתי מלצר, לא קל. אני חושב שהמסע שעברתי הוא מסע שבנה אותי. הוא נתן לי, הוא גיבש לי משנה סדורה לחיים שלי. בעצם אני מקבל באופן מלא ובאושר את המציאות הטבעית ואת החיים שלי שהם למרות ידיעתי והכרתי שהם זמניים וברי חלוף, אני מקבל את זה ושלם עם זה. זאת אומרת, הבגרות הנפשית שלי, להיות שלם עם היתרונות והחסרונות שלי, ועם היתרונות והחסרונות שהטבע מספק לי, זאת בגרות שזאת מתנה. אמנם אני לא קיבלתי את זה במתנה ובחינם, אני עמלתי על זה 17 שנים, אבל זה עמל שיש את התוצאות שאני לא יכול להגיד שאני מתחרט על זה.